אבל מה הוא אמר? מה היה התוכן של הדברים? תוכן שהייתה התוכן שלנו, מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, ירושלים כמדינת שתי המדינות. דברים שאני דגלתי בהם מאז 49' וכבר דיברנו על הפעולה השמית ועל המנשר העברי. מדויק לגמרי, השקפה שכמובן הייתה השקפה של ערפאת, שחממי היה דיפלומט בשירות אש"ף, ולא היו לו דעות פרטיות, להבדיל מהדעות של הנהגת אש"ף. עכשיו אני אקפוץ רגע, ובין שאר הדברים, הרי גם הצגנו אחת את עצמו בפני השני, ובכל פגישה מסוג זה יש סקרנות אנושית עצומה בין שני הצדדים, תמיד. והסתבר שהוא מיפו, אבא שלו היה סגן ראש העיר של יפו, ואני כבר סיפרתי לפני הרבה זמן בזמן שעבדתי אצל עורך דין, אני הייתי עם קרובות מאוד ביפו, הערבית. פעמיים בשבוע, בבתי המשפט, בבתי הממשל הבריטי. והוא סיפר שהם לא ברחו מיפו, כשכולם ברחו, הם נשארו. ואז כשנגמרה הלחימה, באו היהודים עם אוטובוסים, המיסו את כולם על אוטובוסים, וגירשו אותם לעזה. חלק עלו על אוניות בנמל יפו והפליגו לעזה. והוא נורא מתגעגע לבית שבו הוא גדל. אני חושב שהוא היה בן 7 בזמן הגירוש. ואני הבטחתי לו, כשנחזור הביתה אני אצלם את הבית הזה ונשלח לו תמונה. והוא תיאר לי בדיוק איפה הבית. ומאז עד סוף ימיו, בכל פגישה שלנו, אני הבאתי לו תמונות, וכל התמונות היו לא נכונות. רק אחרי שהוא כבר נרצח, אחרי זה אני פגשתי ליד נמל יפו, היה בית מרקחת מאוד ישן מאוד, אני חושב שזה עוד קיים אולי, בית מרקחת ערבי. ושם היה רוקח קשיש, ואני פעם שאלתי אותו, אולי אתה זוכר איפה גרה משפחה חממי? אמר, בטח. והוביל אותי לבית, וזה מאוד לא דומה, לא המקום ולא הצורה למה שהוא הגדיר לי. וגם זה קצת הזכיר לי את עצמי, מפני שגם אני עזבתי את הבית שבו גדלתי בגיל 10, וכשראיתי אותו אני הופתעתי משזכרתי אותו לגמרי אחרת. זכרתי אותו קודם כל יותר גדול. ילד זוכר בית גדול, שזה בית לא הכי גדול. הסיפור הזה מהבית של חממי נמשך שנים. כל פעם הלכתי, חיפשתי, שאלתי שכנים. השכנים הערבים שנותרו בשטח פחדו כנראה להגיד לי את האמת. חשבו שאני, מי יודע מה, זה מזימה ציונית כלפי הבית הזה. ואני עד הסוף לא סיפקתי לו את התמונות של הבית.